שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות וגם להצטרף לקבוצת הטלגרם שלנו, נמצא איתנו היום האלוף יצחק בריק, שלום. שלום שלום. שלום וברכה, אני, אני מספר קצת על עצמי, אני בין הכובעים שלי, גם זה שזכיתי להילחם בעזה, אחד הכובעים שלי זה שאני גר בשדרות, ולא מזמן... היה איזשהו קצת פולמוס בתוך המתיישבים בשדרות. האם מה שנכון זה לחזור חזרה לשדרות, להראות איזשהו חוסן, להראות שאנחנו כאן ואנחנו לא מפחדים, או שמא הפוך, אנחנו מעדיפים רגל אחת מאחורה, חלק מטעמים של פחד, וחלק מטעמים של לומר לממשלה, אנחנו לא נוותר, אנחנו לא נחזור חזרה עד שחמאס לא, י, לא יושמד. אני רוצה לדעת בכללים מה אתה חושב על כל ה... התרבות הזאת של פינוי ישובים בזמן מלחמה, לפני הכל, פרסומת אחת ואנחנו איתך. סובלים מחרדה, מרגישים מתוחים, אתם לא לבד. החנות הגדולה בישראל למוצרי CBD מביאה לכם את הלבוטניקס, שמן CBD, טבעי, יעיל, מהיר ובטוח לטיפול בחרדה. לא ממכר, ללא תופעות לוואי וללא מרשם רופא. היכנסו לקישור שמתחת לנגן והזמינו לעצמכם את הפתרון הטבעי ליום רגוע ושינה טובה ונעימה. שלום לכם, ושוב אנחנו איתך, אלוף יצחק בריק. כן, שאלה מצוינת. אני חושב שפינוי היישובים, או לעיתים אפילו הבריחה מהיישובים, זה אסון לאומי. כן. זה בעצם להציג חולשה. חולשה גדולה. אבל זה לא אשמת המתיישבים. זה אשמת הדרג הביטחוני והדרג המתיני. במשך שנים נטשו אותם, <coughs> לא טיפלו בהם, לא אפשרו להם להילחם על יישובם. לא רק זה, במשך שנים החליטו בצה"ל שאין מלחמות גדולות, אז אין צורך שיהיה נשק. ביישובים בצפון ובדרום לקחו את הנשק והשאירו אותם בכלום. אני רוצה להגיד לך שבאחד התרגילים הגדולים שדימה מלחמה אזורית לפני, כמה חודשים לפני ההתקפה על עוטף עזה, זה היה תרגיל בצפון, היישובים קיבלו מהצבא את ההנחיה הבאה. ברגע שמתחילה המלחמה האזורית, שזה סדר גודל של 5,000 טילים ורקטות מדי יום על היישובים שלכם, יש לעזוב את היישובים בשעתיים הראשונות לכל מי שיוכל, כי לאחר מכן הצירים ייחסמו ולא תוכלו לצאת. וכל מי שנשאר, הם אומרים, להיכנס למגננים מוגנים, למקלטים ולהמתין. למי הם ימתינו? אין צבא שיגן עליהם. אני רוצה להגיד לך שב-20 שנה האחרונות צה"ל קיצץ בצורה דרסטית את כל החטיבות המרחביות, רובן. מה שהיה, אותן חטיבות הגמר שהיו העורף והעתודה של כוחות רדואן שהיו אמורים להיכנס. אותן חטיבות שהיו צריכים לבוא ולעזור ליישובים. אין אותן. כלומר, נשארנו עם קו מוצבים, שהוא במרחקים עשרה קילומטר אחד מהשני. ביניהם יישובים, מאחוריהם אין שום דבר, ואומרים ליישובים, תתחבאו במקלטים ותברחו שעתיים לפני זה, ולוקחים להם את הנשק. מה זה מקרין לאויב? איזה חולשה? אני רוצה להגיד לך, שבעוטף עזה, אותם יישובים שהיה להם לא כיתות, מחלקות, פלוגות כוננות, ניצלו. יישוב כן. שהיה לו 30 כלי נשק ארוכים, ידע להגן על עצמו, והחמאס לא נכנס לתוכו. <ש> ואני אומר בשביל שזה לא יקרה. היה צריך לעשות, ואם לא עשו, צריך לעשות את זה עכשיו, להחזיר את הנשק ליישובים. דרך אגב, היום הצבא שוב מנסה לאסוף את הנשק בצפון. חבר'ה, אני ראיתי את הידיעה, נדהמתי, הם לא למדו שום דבר. זה לא יאומן. הם לא מבינים איפה הם חיים. לתת לכל יישוב פלוגת כוננות, מהאנשים שחיים, מהמגיל 70 ומטה, כולם יודעים לראות, כולם היו בצבא, ארץ ישראל היפה. לא רק זה שיהיה להם את הנשק כפלוגת כוננות, יבנו עמדות סביב המשק, סביב כן. היישוב. וברגע שתהיה מלחמה, במקום להתקפל לאחור, יגנו על עצמם. אנחנו יודעים להגיד שיישוב שיש לו חבורה נפלאה של 70, 60, 50 כלי נשק עם מחפרות מסביב, לא יאפשר כניסה לתוכו. זה הצבא, צריך לעזור עכשיו לבנות. בנוסף לזה, לבנות מגנן. לפני היישובים האלה של, של, של 400-300 מטר, כמו שכבר תכננו בעזה. על כן. מנת שהיישוב לא יהיה בחזית. ולמנוע את העזיבה הנוראית הזאת של היישובים, זה מסמל בעצם חולשה אדירה. אני אגיד לך מאיפה זה מתחיל. מלחמת לבנון השנייה, קרוב למאות אלפים של אה, מהגליל בורחים. למרכז. <אח> אם אתה זוכר את האוהלים של גיידמק, קלטו אותם במעלים, בבתי מלון, כמו שהיום דרך אגב, אבל עכשיו אין <אח> את המעל. אני רוצה להגיד לעם ישראל שבמלחמה הבאה לא יהיה לאן לברוח. לא יהיה לאן להתפנות. גוש דן יהיה הגוש שיספוג את המכות הקשות ביותר. לא יהיה מעלים ולא איפה להיות. ולא יותר בטוח שם מאשר אצלכם ביישובים בצפון. אפילו יותר בטוח להיות אצלכם, כי רוב המסה במלחמה האזורית, אלפי טילים ייפלו על גוש דן ועל חיפה. ולכן היום מדינת ישראל צריכה לעבור למוד אחר. היא צריכה להבין שהיישובים חייבים להישאר במקומם. היא חייבת לחזק אותם. לתת להם פלוגות כוננות, לעמדות מסביב. להחזיר את החטיבות מרחביות וחטיבות תחיר, שיהיו כעתודה לעזרה. ולבנות מגנן לפניהם. זה מה שהיום מדינת יצרה צריכה ללמוד. אבל מה שאני רואה, מההוראות מה עכשיו של צבא, של העורף, לאסוף נשק שוב, זה חבורה שפשוט צריכה לעזוב את הצבא. היא לא מבינה מה זה מלחמה. בעניין הנשק אני מסכים איתך במאה אחוז, גם אני כשראיתי את זה נדהמתי מאוד. אבל בעניין, מה תאמר, נניח לאלו שטוענים, אולי קצת בצדק, אנחנו לא יכולים להישאר שם כשיש מל"טים שמרחפים לנו מעל הראש. כלומר, זה לא איזשהו טיל שאולי קבעת ברזל יכולה ליירד, יש דברים שם טיפה יותר מורכב ליירד אותם. איך אפשר להתמודד מול דבר כזה? אז כבר? אני מסביר לאלה שאומרים את זה. תלכו קצת הלאה עם החשיבה. המל"טים שנופלים על הראש יפלו גם בגוש דן. לאן שלא תלכו, יהיו מל"טים. יש להם אלפי מל"טים מסביבנו. כן. יש להם טילים מדויקים שיפלו ופוגעים בבתים. גוש דן יהיה הרבה יותר מסוכן מאשר שדרות. אז נכון שעכשיו זה בעיקר מסתכם באזור של שדרות והעוטף, אבל המלחמה האזורית זה יהיה בעיקר בגוש דן, לא יהיה לכם לאן ללכת. תהיו אצלכם בבית ותחטפו פחות מל"טים מאלה שיהיו במרכז, אבל תתגוננו למל"טים מראש, כן. מה ממ"דים. בכל עיר, אפילו בתל אביב, יש מנהרות של רכבות, יש חניונים ענקים. פשוט כל ראש עיר צריך להכין את העיר שלו למלחמה עם כל אדם שידע לאן הוא הולך ברגע שיש התקפה. הוא צריך להקים בתוך העיר משמר לאומי, לא לחכות שהצבא יגיע. כך שבכל רחוב יהיו אנשים שיצאו עם נשק ויגנו לרחובות מפני חירניקים שינסו לכנס, אנשי חמאס או רדואן בצפון. בשביל זה היינו צריכים להתכונן כבר עשרים שנה, אבל בגלל הקונספציה שהמלחמות הגדולות נגמרו, קיצצו את הצבא הדק, לא הכינו את העורף למלחמה, אמרו הם מורתעים, ואנחנו עכשיו בבלאגן הנורא. ולכן עכשיו צריך להתחיל להכין את עצמנו למלחמה הגדולה שהיא תבוא במוקדם או במאוחר, וכל אחד יישב בביתו, כל אחד ידע איך הוא מוגן. המדינה תקים כוחות על מנת שישמרו על ביתו על ידי משמר לאומי או בח... בגבולות. זה צריך לה... להתחיל עכשיו לא ביום שאחרי. לפני השאלה הבאה, אנחנו מזכירים לצופים שלנו שיש לנו גם ערוץ יוטיוב מפואר, כרגע עם 85 אלף עוקבים. מוזמנים לעקוב ולהיות הראשונים שנהנים מהרעיונות והתכנים הטובים שיש לנו להציע. ואני רוצה לחזור אליך שוב בסוגיה הזאת. אולי אתה נעשה קצת, אין להשיב. זאת אומרת... איך נאמר את זה, טיפש אחד שזורק אבן לבור, אפילו מח החיים אחר כך לא יוכלו להוציא אותה. כלומר, ברגע שהממשלה החליטה לפנות את היישובים, האם עכשיו אתה רואה איזושהי אפשרות שהיא אומרת להם, טוב, קחו נשקים ותחזרו חזרה, או שכל עוד המלחמה בצפון לא נפתחה, אין באמת אפשרות להחזיר תושבים? אז א', אני אומר שיש אפשרות, ואמרתי את זה קודם, כן, צריך עכשיו לעבוד. דרך אגב, אתן לך דוגמה של הצפון, נהריה. הרי בקריית שמונה עזבו, ובכל היישובים בצפון רובם עזבו. אנשים יושבים בבתי מלון, בלי, לא בבתים שלהם, לא מועסקים ולא עובדים. לאן זה יביא אותנו? נהריה. הייתה אמורה גם לעזוב. ואז הגיעו משלחת אל ראש העיר ואמרו לה, בואו אנחנו יחד איתכם נבנה כיתות קרנות. <coughs> רומת שנקרא משמר לאומי פנימי. ידע להגן על עצמנו. וזה הביא להחלטה שנשארים. וואו. נקודה. נהריה נשארה. ואחרים עזבו. הכל זה עניין של תודעה, הבנה והתכוננות. אני בא ואומר היום, כן, אפשר להחזיר את התושבים גם בלי שפורצת מלחמה אזורית כוללת. זה שיפרוץ אחרי שנהיה מוכנים, לא עכשיו. כן. אבל לא נחכה עד שנהיה מוכנים כמה שנים, צריך עכשיו להחזיר. ואמרתי מה שצריך לעשות. פעם אחת, למגן את היישוב, להחזיר לאנשים את הזה, להכין כוחות עתודה, להכין כוחות שיהיו לפני. כן, עדיין יהיו בעיות שפה טיל ושם טיל. זה תמיד יהיה לדעת, כן. לצערי הרב, החיזבאללה למד את הפטנט. ואני אומר, מלחמה כירוגית, כי מה שהוא עושה לנו עכשיו, בעצימות נמוכה, זה המכה אחרי מכה, יכול להימשך עכשיו זמן מאוד רב. הפטנט מוכר עכשיו. ואנחנו לא נגיע לשלווה, לנחלה כל כך מהר. אבל בשביל לפחות להגיד להם, חבר'ה, אנחנו לא מתבלבלים, לא מפחדים מכם. כן. כן, לפעמים יהיה פה טיל ושם טיל, אבל גם על מדינת ישראל, בעורף יכול להיות טיל פה ושם. כן. כן לחזק את היישובים, כן להחזיר אותם, כן לעשות להם מגנן קדמי, כן לעשות להם עורף של, שיכול להתערב ולעזור להם מבחינת כוחות, ואין לנו ברירה אחרת. ואז היא תפס כמדינה חזקה, ולא חלה שלושה שברוחת מהאימה. כלומר, אתה מבין שיש פה גם איזשהו עניין של חוסן אה, לאומי, שאסור, אה, שאסור להמית בערכו. אה, טוב, תודה רבה לך על הדברים האלו, אלוף יצחק ברי. תודה גם לך. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, מוזמנים לעקוב אחרינו שוב בכל הרשתות החברתיות. תודה רבה ולהתראות. ערוץ טוב היה הראשון להזהיר על מה שקרה פה בשבעה באוקטובר. הם ראו את הנכונות הנפשית הישראלית הולכת לעזאזל. מדינה שלמה יצאה משיווי משקל. חיל האוויר במלחמה הבאה לא יוכל להמריא. מלחמה שגם בדרום וגם בצפון וגם במזרח וגם בפנים תוקפים אותנו. אז מה צפוי לנו ואיך כל זה קשור להסברה בינלאומית? יצא החוצה השד.

is הקהילה הבינלאומית עדיין לא התעוררה על המציאות של שבעה באוקטובר, ואחינו היהודים נמצאים בסכנה תודעתית וקיומית. ערוץ טוב כאן כדי להביא קול יהודי, לאומי, אינטלקטואלי, חזק ויציב שלא קיים באף ערוץ תקשורת. המשיכו לתרום ועזרו לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו.